קודם כל יש ילדים, קודם כל יש אנשים גדולים, קודם כל יש עץ ויש אנשים ויש אדמה טובה. תשמור אחי, למטה שתגעת, למטה, למטה שתגעת ועשית משהו דבר לא טוב. חבר'ה, היום אנחנו עושים שאלון קצת שונה בגלל כל המצב שיש לנו בעולם, ואתם יודעים, מתכוננים שם, זה כל הבלגן וזה באוקראינה, רוסיה. מה שאנחנו בעצם הולכים לבדוק היום, לאן הישראלים, מה העמדה שלהם, מה הדעה שלהם ומה הם חושבים שהולך לקרות בכל הסיטואציה הזאת. חבר'ה, בזמן הפתיח יש לכם את הזמן המלכותי שלכם לשים את הלייק המלכותי, להירשם לערוץ, להדליק את הפעמון, וכמובן חבר מועדון, לא חובה, אבל לתמוך לנו בערוץ ונתחיל לצלם בחול. אוהב אתכם, בואו נתחיל בסרטון. בנג. אהלן, שמי סיובה, מה שמכם? ערן וטל. טניה. נעים מאוד. מה שאנחנו בעצם שואלים היום זה על הסיטואציה בין אוקראינה לרוסיה. האם אתם בקיאים בסיטואציה? בקיאים מאוד. מאוד, אוקיי. לפי דעתכם, מי צודק במאבק הזה? אוקראינה. אוקראינה, חד וחלק. כן. אוקיי, מעולה. האם לדעתכם, מכל הסיטואציה שנפתחת בין אוקראינה לרוסיה, הולכת להגיע מלחמת עולם שלישית? לצערי, כן. לצערך, כן. אולי תוכל להרחיב את הדעה הזאת? לדעתי, אם רוסיה לא תצא בזמן הקרוב, יש שם טוב עבור. אוקיי, מעולה. ועכשיו, שאלה אחרונה. אם היית יכול להגיד לפוטין כמה מילים בפנים, מה היית אומר לו? שיצא משם. מה שמכם? דניס. תואר. נעים מאוד. בואו תספרו לי ככה, מה דעתכם על הסיטואציה שהולכת בין אוקראינה לרוסיה? וואלה, פוטין נאצי. אוקיי. וואלה, אחי, סתם, אחי, משחק, אחי, לא יודע. משחק? משחק של מי? של... לא יודע, של הציבור, לא יודע, אחי, של הממשלות, כל הפוליטיקה, שיט הזה, אחי. אוקיי, לפי דעתכם, מי אשם במה שקורה שם, האוקראינים או הרוסים? וואלה, זה לא זה ולא זה, זה משחק אגו, אתה יודע, אוקראינה... אגו של? אוקראינה ואגו. ורוסיה, סליחה. אוקיי, ו... התקשורת, אחי. התקשורת? כן. אוקיי, למה התקשורת? בוא תרחיב. כי זה הדבר היחיד שאנשים הכי נוקחים, אוגרים ממנו מידע, אתה מבין? ושאתה מסתכל על משהו שהתקשורת אומרת לא נכון, אז מצטער לא נכון, אחי. וזה יכול להשרות שנאה במלא אנשים, אחי. אוקיי, אוקיי. מה דעתך על העניין הזה שרוסיה בעצם הרחיקו את עצמם מכל הרשתות החברתיות וגם את האזרחים שלהם בשביל לא להוציא מידע? האם לדעתכם זה דבר טוב? זה דבר חכם, לא הייתי אומר טוב, אבל חכם. חכם מצד מי? מצד רוסיה. אוקיי, אוקיי, למה? בואו נרחיב. הם לא יודעים כלום עליהם. יענו, אוקראינה לא יודעת כמה הם כבשו, כמה הם הרגו, כמה הם בורחים. אתה לא יודע כלום, אחי, אם הוא אפילו פצעת אותו, אתה מבין? אוקיי, מעולה. עכשיו לדעתכם, לפי כל הסיטואציה, מה שהולך בין אוקראינה לרוסיה, האם הולכת להיות מלחמת עולם שלישית בגלל זה? וואלה, זה מתפתח לשם לאט לאט, אתה רואה, הגרמנים מצטרפים, טורקיה מתחילה, אפילו השכנים של רוסיה נכנסים לשטח אוקראינה כדי לפרוץ, ואתם יודעים, מתגאים בקרב ורוצים להרוג כמה שיותר אוקראינים, מתפתח לאט לאט. אוקיי, אוקיי, ודעתך? וואלה, לא נראה לי, אחי. זה תלוי בנו, אחי, זה לא קשור, אחי, אם בסופו של יום אתה חושב שאף אחד לא פוגע בך, אחי, ואתה אוהב את כולם, אחי, כי אתה לא מסתכל על ההנחות ששמים לך בתקשורת, אחי, אז הכל יהיה בסדר, אתה... כן, אבל הפוליטיקאים הרי בסופו של דבר... שילכו ויריבו, לא יודע, בעצמם, אחי, שביבי ובנט, אחי, ופוטין יעשו שולחן ביחד, יריבו מכות. הייתי שמח להציג פה את דעתי, אבל היום אנחנו שואלים את החבר'ה. חבר'ה, תודה רבה לכם. תציג. באמת, הייתי שמח ומי שינצח, ניצח, זה ייקח את המדינה. פעם מדינות ככה היו רבים. הקינג היה בא ומציע את עצמו בתור קרב. הנה, זה פעם כשהיו גברים, עכשיו... היום מפקד הולך מאחורי הצבא, לא מפקד הולך ראשון. כן, לצערנו. מה שמכם? שלום וברכה, שמי חנן. קצת יותר ווליום, איך אמרת? שמי חנן. חנן, אוקיי, ואנחנו עם? יאנה. חנן ויאנה, יופי. אז אנחנו בעצם רוצים לברר על המצב שמתרחש באוקראינה ורוסיה. אתם יודעים, אתם מכירים את הסיטואציה? מכירים. כן, שמענו. שמעתם. אתה רוצה לשמוע את התגובות שלנו? ברור, אני רוצה לדעת, לפי דעתכם, מי צודק במאבק הזה? אף אחד לא צודק. אף אחד לא צודק, ולדעתך? אני אנטי מלחמות באופן כללי, אז אני נגד רצח של אנשים ונגד אלימות. אוקיי, ורצית להעמק שם, אה? לא, זה בסדר, אתה יכול לשאול. אוקיי, אין בעיה. האם לפי דעתכם הולכת להיות
מלחמת עולם שלישית בגלל הסיטואציה? לא. לא? כן. כן, אז אולי תנמקו ככה נראה מה יקרה. אני חושב שלא יהיה מלחמת עולם, כי זה בולשיט. פוטין לא יעשה מלחמת עולם, העולם לא ייתן לפוטין לעשות מלחמת עולם שלישית. לא יקרה. לא יקרה, אוקיי, ולפי דעתך? לפי דעתי כן, מדובר במעצמה גדולה. אני חושבת שהרבה מדינות מן העולם מעורבות בנושא הזה. ולדעתי לשם זה הולך, כן? מדובר במשהו מאוד רציני, כן. אוקיי, אוקיי. ובסופו של נקודה, כמו שאתם מכירים עכשיו את הסיטואציה מהמדיה החברתית שלנו בארץ, מי לדעתכם צודק במאבק הזה? אף אחד. בכלל אין, אתה לא חושב שמישהו... אין פה צודקים. גם אוקראינה צודקת. מי אשם? אוקיי, ומי אשם? מי אשם? כן. קשה שניהם אשמים. שניהם אשמים, אוקיי, ולדעתך? אני לא יכולה להביע עמדה נחרצת, רק כי אני לא מספיק פקיעה בנושא הזה. אבל שוב פעם, אני... כל מי שתוקף ואלים ורוצח הוא תמיד אשם בעיניי. יותר מה השאלות? פוליטיקה. פוליטיקה. אני פוליטיקאי, בואו נדבר על פוליטיקה. פוליטיקה בשביל מה? בשביל ערבים ויהודים? לא. עכשיו זה, פעם ראשונה זה לא ערבים ויהודים. מה שמך? אני קודם לי קאסם. קאסם, מה הולך כפרה? הלאה, יופי. מה שם אתה? מה? אני סובה. סבסטיאן, אבל כן. סבסטיאן. אוקיי, אז אני בעצם היום שואל על העניין בין אוקראינה לרוסיה. כן. אתה מכיר את הסיטואציה? בטח, אני מכיר, כן. מי לדעתך צודק במאבק שם? אתה חושב, אתה אומר באיזה צודק, פוטין יעני באיזה? פוטין או האוקראינים? כן, אני אומר של אלוהים ישמור קודם כל, בלי מלחמות. כואב לי, אני אשמע על משהו מלחמות. ואני חייתי במלחמות, ראיתי מלחמות. חבר'ה, הגעתם לאמצע הסרטון, זה הביפס הקטן שלכם. לשים למטה את הלייק המלכותי, וכמובן לרשום למטה בתגובות, מי לדעתכם צודק במאבק? ואתם יודעים מה? אולי לא צודק. מי הטועה? אבל תרשמו לי את דעתכם, אני ממש אשמח. תודה רבה, בואו נמשיך בסרטון. ביי. מלחמות, ושמעתי המלחמות, ראיתי מלחמה של עיראק, ראיתי מלחמה של סוריה, ואני במקום ירדני. אוקיי. גר בישראל, לברוך השם עכשיו. אני אומר לך, מלחמות זה דבר קשה מאוד. מאוד, מאוד, מאוד. אנחנו מדברים עכשיו רק דיבורים, ויש דם באוקראינה, בשביל פוטין צריך החלק הזה. למה הוא צריך החלק הזה, המטרה, והוא יש לו שטח כזה, בשביל מה זה יעבור, מה הוא תלול לו יעבור גז, זה תלול לו יעבור כל, מה הוא צריך עוד, צריך מה של דיקטטור. לא אז, יודע... מי, אז מי אתה אומר שהשם שמה? אני אומר של פוטין זה נגד של פוטין, אני. אתה נגד פוטין. נגד פוטין, נו פוטין השתגע כמו פרעון, כמו משהו דיקטטור. ואני אומר, בלי אנחנו, העניינים שלנו, אני אומר רק ב-100% אלוהים יסרב אותו לפוטין. זה פוטין משהו לא בן אדם בכלל, בשביל הוא יכנס על האוקראינה. ואני אומר לך קודם כל, הוא לא אותו דבר דם, לא אותו דבר דת, בס אני אומר לך הוא אותו דבר בן אדם. אוקראיני. יפה מאוד, יפה מאוד. בוא נמשיך לשאלה הבאה, זה כן. תשובתך. כן. עכשיו, לפי דעתך, מכל הסיטואציה בין אוקראינה לרוסיה, האם הולכת להיות עולם שלישית בגלל זה? אני חושב זה גדולה, לא... לא, לא, אבל האם נגיע עולם שלישית, אתה יודע שכל הארצות ישתתפו בזה. כן, ואני מפחד מזה, ואומר, יא רב, כל יום אומר, אלוהים, יא רב, שמור, אני לא נגיע למצב של מלחמה שלישית. המלחמה השלישית, אתה אומר, אין בן אדם בסוף. למה? אנחנו בפוליטיקה, סליחה, בתוכנו של נשק שלנו, בדברים של מלחמה, עכשיו לא, יש לו משהו אחד, יש לו משהו לא כמו הרשימה, יש לו משהו יותר חזק. אתה יודע משהו אחד כזה, אתה תשרוף חצי עולם. משהו אחד. אוקיי. חס בחלילה, חס בשלום קודם כל. אוקיי, אז בוא נקווה שלא יקרה. כן. עכשיו, אם יש לך הזדמנות, נגיד ואתה רואה עכשיו את פוטין מולך, מה יש לך להגיד לו? אני, הוא יש לו מזל, לא רואה אותי, בשביל אני רואה את המול העיים שלי, פוטין, אני אשרוף אותו, ואגיד לו, תרגע, קודם כל יש ילדים.
קודם כל יש אנשים גדולים, קודם כל יש עץ ויש אנשים ויש אדמה טובה, תשמור אחי, למטה שתגעת, למטה, למטה שתגעת ועשית משהו דבר לא טוב, למה המלחמה הזאת? תסביר לי אחי, אתה לא בן אדם, בוטן, בוטן, תרגע, בוטן, לא, בעניין שלך אוקרניה, תזוז בחוצה, תזוז בחוצה, בוטן. טוב, הבחור שלנו אמר את דבריו, אחי, הכל טוב, די. אחי, זה לא, לא, טפו טפו טפו, לא עלינו, טפו טפו טפו, הכל יעבור שם, אח שלי. כפר עליך, כל דום, כל, זה בן אדם, ויש ילדים עכשיו. אין לו אוכל, ואין לו מסגור על יום. למה? למה? אני לא מדבר בשביל ירדנים, בשביל ישראלים באוקרניה. קודם כל יש ילדים אוקרנים. למה הם רואים מרחמות? צודק לגמרי. למה הם רואים מרחמות? יאללה, אח שלי, עזוב, זהו, בוא נ... בוא, זהו, די. די, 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 אח שלי, זהו, הכל יהיה בסדר, די. די, באמת, באמת, זהו, יש לך לב ענק, אח שלי. תודה רבה לך, באמת, זה, אחי, אתה ריגשת אותי. אתה ריגשת אותי, אחי, והמילים שלך, אני מקווה שזה, אני מקווה שזה יגיע לאנשים כאילו שצריך פשוט. ואני מתפגש עכשיו מן מה ששולט, נטו. נטו, מה אתה מחכה? נטו, מה אתה מחכה? בבקשה. למה אנחנו נחכה לנראה ילדים בוכים? בשביל מה? צודק, צודק. למה תעשה עבודה שלך? די, זהו, תעשה, לא, לא, רק, רק זה, תעשה עבודה שלך בשביל, כל הכבוד יש סבלנות. כל הכבוד יש לנטו סבלנות. בס אני אומר, אני אומר, חייב הוא יעשה עבודה שלו. זהו, שכל אחד הכי חשוב. אל תכנס, בוטן ייכנס לאוקרניה בבקשה, נטו, תעשה עבודה בבקשה. זהו, חבר'ה, זה חזק. אני מקווה שאתם קיבלתם את זה. אח שלי, תודה רבה לך. זהו. פה מה שמך? נעים מאוד, תום. נעים מאוד, תום. נעים מאוד, תום, תום, נעים מאוד. אוקיי. אז השאלה שלי בעצם ככה, האם אתה בקיא בעניין של אוקראינה לרוסיה? כן, עוקב הרבה. אוקיי, אז השאלה שלי ככה, מי לדעתך צודק במאבק הזה? אני לא חושב שיש צודק ולא צודק, יש פה שני צדדים לסיפור. אני יכול להגיד, כן, שליבי עם אוקראינה לחלוטין כרגע. ליבך עם אוקראינה מעולה, אין צודק, אבל האם יש אשם? אני חושב שזו מלחמה של איש אחד, וזה הכי מבאס, שפוטין, זה לא שהעם איתו מלחמה כנגד העם האוקראיני או כאלה, זה פשוט מלחמה של איש אחד, וזה מה שהכי הכי מעצבן אותי וחורה לי בסיפור. אוקיי, אז עכשיו שאלה הבאה, האם לדעתך מכל הסיטואציה בין העמים האלה, האם הולך להתפתח עולם שלישית בגלל זה? לדעתי אם ימשיך איזשהו, אם יהיה טיפה עליית מדרגה במבחינת רצח עם ואתה יודע, הדברים יתגברו, אז לדעתי כן. מה זה יתגבר? לא יהיה מנוס לדעתי שנאטו, שאנחנו, מישהו צריך לנקוט פה עמדה לחלוטין. אוקיי, מעולה. ומשהו אחד שעכשיו אתה יכול, אתה נגיד רואה עכשיו את פוטין מולך, מה אתה אומר לו ההמלצה שלך או הדעה שלך? אחי אמיתי, כמה שזה מצחיק, שחרר, יש לך כסף, יש לך עם, יש לך זה, שחרר אותם ותן להם לחיות. Let my people go. מה שמך? קובי. נעים מאוד קובי. מה שאנחנו בעצם בודקים היום, זה האם אתה בקיא בסיטואציה בין אוקראינה לרוסיה? בטח. שמעת על זה? ברור. מי לדעתך צודק במאבק הזה? אוקראינה. אוקראינה, אוקיי. אוקיי, למה אתה חושב ככה? מה זה, באים לכבוש אותו, מה זה למה אתה חושב ככה? זאת נטו דעתך, אני רק שואל את השאלות. כן, אז אתה אומר בגלל שבאים לכבוש אותו. נכון. אוקיי, לפי דעתך, מי הולך לקחת את הקרב הזה? זלנסקי. אוקיי, מעולה. ועכשיו השאלה הכי חשובה, האם לדעתך מהסיטואציה שמתפתחת שמה אנחנו נגיע למלחמת עולם שלישית? עלול לקרות, אבל לא נראה באופק. לא נראה באופק, למה? למה אתה, מה גורם לך לחשוב כך? אני מאמין שמחכה לרוסיה הפתעה שם. אוקיי, אוקיי, זה נשמע מאוד מעניין. ושאלה אחרונה, מי לדעתך האשם בכל הסיטואציה שם? פוטין. פוטין. ברור. אם היית יכול עכשיו להגיד לפוטין מילים בפנים, מה היית אומר לו? יורה לו בראש. חבר'ה, הגעתם לסוף הסרטון, צפיתם בכל הדעות של האנשים. אני ממש אשמח לדעתכם למטה בתגובות בשביל להבין מה בעצם הרשומים שלי חושבים. מאוד מעניין אותי, דרך אגב. וכמובן, הלייק המלכותי שלכם, רישום לערוץ, פעמון.
וכמובן, חבר מועדון, לא חובה, אבל אתם יודעים לאן נגיע. אוהב אתכם, נתראה בסרטון הבא. ביי.